המסר שלי לבאי הכנס הוא שאנחנו רוצים להסתכל על מערכות התקשוב בראייה עתידית. זה לא סוד שבמבצע צוק איתן מערכות התקשוב שיפרו דרמטית האפקטיביות המבצעית של הצבא. אסור לו לנוח על זרי הדפנה. אנחנו צריכים להסתכל קדימה ולראות איך מערכות התקשוב יכולות להמשיך ולשפר. קראנו לזה בשנה האחרונה מיעילות למועילות. אנחנו צריכים לראות שהמערכות שלנו יאפשרו קבלת החלטות בזמן אמת, בצורה הכי טובה והכי נכונה. עברנו ממערכות BI, OI, למערכות DSS, למערכות שיכולות לקחת את כל הנתונים שיש בשדה הקרב, להפוך אותם למידע רלוונטי למפקד בכל נקודת זמן, בכל מקום, בכל זמן נדרש. אנחנו נרצה לראות מערכות שיודעות לדחוף מידע רלוונטי למפקד בזמן אמת, לא שהמפקד יחפש אותו במאגרי המידע הגדולים של צה"ל. אנחנו בשנים האחרונות קיימנו חשיבה מעמיקה איך בעצם אנחנו גם מתגברים על הפער בכוח אדם שקיים כיום, ואיך אנחנו גם פותרים אותו בעתיד, ואיך אנחנו למעשה יוצרים גיוס כוח אדם מקצועי כבר בבתי הספר לחיל. לכן אנחנו לפני 3 שנים, אחד הפרויקטים המרכזיים שלנו, פתחנו כיתות שוחרות בבתי הספר התיכוניים בארץ, 18 כיתות במספר. התחלנו מפיילוט של 2 כיתות, היום אנחנו מדברים 18 כיתות, שהתוצר של הכיתות האלו, בעוד 2 שהמחזור הראשון התגייס לצה"ל, בעצם בכל 2 מאות חיילים התגייסו לחיל הקשר והתקשוב ישירות כטכנאים. הדבר הזה יצמצם משמעותית את פרק ההכשרה בבה"ד 7, כי הם ילמדו את זה, משום שילמדו את זה בבית הספר בתיכון, ולכן ההכשרה בבה"ד 7 תהיה קצרה, אפקטיבית, וישר ילכו ליחידות כדי למלות את הפערים שיש. משרד הביטחון והצבא הולכים בשנים הקרובות להיכנס למספר פרויקטים בתחום הדאטה סנטר, למעשה המשמעותיים ביותר שהיו להם עד כה. וזה כל הפרויקטים שאנחנו מכירים דרומה של המעבר לנגב. ההוצאה הגדולה ביותר בעולם הדאטה סנטר היא האנרגיה. למעשה, העלות האנרגטית היא זו שתקבע למעשה את איכות ואת אורך חיים של החדר לאורך שנים. ואם אנחנו נסתכל על גודל החדרים שמתוכננים היום בצבא ובמשרד הביטחון, אנחנו מדברים על מאות מיליוני שקלים לאורך עשרות שנים, ואנחנו יודעים שמשרד הביטחון בונה והצבא בונים דאטה סנטר, זה לא לשנה או שנתיים, אלא זה לעשרות שנים. ניתן לחסוך באנרגיה באופן משמעותי, על ידי מספר דברים. אחד, זה תכנון נכון של מערכות האנרגיה לדאטה סנטר, על ידי מנג'מנט, ניהול נכון של התשתיות הפיזיות של חדר המחשב, מה שנקרא DCIM, מערכות מתקדמות לניהול חדרי המחשב. המערכות הנכונות שהוגדרו מלכתחילה, הם אלה שיקבעו למעשה את הנצילות האנרגטית לאורך השנים של מרכזי הנתונים. אנחנו חברת KMS לייטהאוס מקבוצת אמן, פיתחנו מערכת לניהול ידע, שבעצם עוזרת למרכזי שירות ותמיכה לספק את כל הידע הנדרש ברגע האינטראקציה עם הלקוח שלהם, אם זה איש מילואים, אם זה מלש"ב מועמד לשירות, או אם זה חייל בשירות סדיר, על ידי בעצם 3 יתרונות מרכזיים. אחד, זה בעצם תבנות של המידע, אנחנו לוקחים ומפרקים את סוגי המידע לתבניות. הדבר השני זה מנוע חיפוש מאוד מאוד חזק שיושב למעלה ויודע להצביע בדיוק על פריט המידע הספציפי, השורה הספציפית אפילו שהנציג נדרש לספק ללקוח שלו. והדבר השלישי זה גיבוי ידידותי למשתמש וגם הזנה מאוד נוחה של התוכן. אלה בעצם 3 מרכיבים שהופכים את המוצר הזה למוצר מנצח, שזוכה גם בפרסים בעולם בתחום הזה של knowledge management. אנחנו היום מציגים את הפלטפורמה של חברת ESRI העולמית שנקראת ArcGIS, שזה בעצם פתרון כולל לכל צרכי המיפוי, המפות וה-GIS הארגוני, ובפרט שהצבא צריך. בצבא יש מגוון גדול של מערכות, אין היום כמעט מערכת צבאית ללא רכיב מפה או רכיב GIS. הטכנולוגיה שלנו מאוד נפוצה בצבא, אבל יש כמובן גם פתרונות אחרים. הייחודיות של הפתרון שלנו שהוא מספק מענה מקצה לקצה לכל הצרכים, החל ממשתמשי דסקטופ חכמים שמייצרים ומנתחים מידע גיאוגרפי, דרך צרכני ווב, צרכני שוב, מערכות BI, ועד העולם הסמארטפונים והטאבלטים של האנשים בשטח. אנחנו מסתכלים קדימה ורואים שתשתית בעצם נהיית גורם מאפשר לאפליקציות, גורם מאפשר לנהל מלחמה על גביו, גורם מאפשר לנהל בית חולים על גביו, גורם מאפשר בעצם לכל דבר שאנחנו רוצים לעשות בחיים. אנחנו בבזק בינלאומי מציעים לצבא את התשתית כגורם מאפשר, עם פלטפורמות ייחודיות של בזק בינלאומי, עם ניסיון גדול במעבר הזה, בעצם מהתשתית לאפליקציה ספציפית, לתשתית כגורם מאפשר, לתשתית כענן, ונותנים פתרונות רבים ביניהם יחד עם חברת Rackspace.
על פלטפורמה של בזק בינלאומי שנקראת Virtual Nest, ועם המון ניסיון בתחום הזה.